Vamos comenzar o segundo grupo. ללמוד, estudar. לכתוב, escrever. לבעוט, שוטר. לשאול, perguntar. לאכול, comer. לדרוך, pisar. לתמוך, apoyar. לתרום, doar. לסמוך, confiar. ליפול, cair. לחשוב, pensar. ללבוש, vestir. ללמוד, לכתוב, לבעוט, לשאול, לאכול, לדרוך, לתמוך, לתרום, לסמוך, ליפול, לחשוב, ללבוש. דוזה ורבוס, אגורה, ואיג'גר, אפרוקסימה דוזיה, אינקוונטו, אפרנדן אוספרונומס, לנסוע, ויאז'ר, לשמוע, אסקוטר, לקבוע דטרמינר, לרדת דסר, ללכת קמינר אנדר, לשבת סנטר, לשתות בביר, לראות אוליאר, לעלות סוביר, לאכול קומר, לאהוב אמר גוסטר, למצוא אשר ופרדידו, לנסוע, לשמוע, לקבוע, לרדת, ללכת, לשבת, לשתות, לראות, לעלות, לאכול, לאהוב, למצוא. Agora vamos conjugar 12 verbos, que são um pouco diferentes um do outro. אני, אתה, הוא, menino. לומד, כותב, אוכל. אני, את, היא, menina. לומדת, כותבת, אוכלת. אנחנו, אתם, הם, מנינוס, לומדים, כותבים, אוכלים. אנחנו, אתן, הן, מנינס, לומדות, כותבות, אוכלות. אוסוורבוס, ללמוד, אסטודר, לכתוב, אסקרבר, לאכול, קומר. אסה אקי, אגרופו אום, יגורה וג'גר, Mas três verbos que eu vou conjugar. De novo com os pronomes. Aprendem os pronomes. Ani, ata, hu, menino. Yoshev, yored, holech. Ani, at, hi, menina. Yoshevet, yoredet, holechet. Anachnu, atem, hem, meninos. Yoshvim, yordim, holchim. אנחנו, אתן, הן, מנינס, יושבות, יורדות, הולכות. אוסוורבוס, ללכת, אנדר או קמינר, לשבת, סנטר, לרדת, דסר, למרן, אפרנדן או ספרונומס, אני, אתה, הוא, אני, את, היא, אנחנו, אתם, הם, אפרנדן או ספרונומס. תרסר גרופו, אני, אתה, הוא, מנינו. שותה, רואה, עולה. אני, את, היא, מנינה. שותה, רואה, עולה. אנחנו, אתם, הם, מנינוס. שותים, רואים, עולים. אנחנו, אתן, הן, מנינס. שותות, רואות, עולות. אוסוורבוס. לשתות, בבר, לראות, אוליאר, ור, לעלות, סו ביר. יגורה, אמר שגר פרו קוארטו גרופו. אני, אתה, הוא, מנינו, נוסע, שומע, קובע. אני, את, היא, מנינה, נוסעת, שומעת, קובעת. אנחנו, אתם, הם, מנינוס. נוסעים, שומעים, קובעים. אנחנו, אתן, הן, מנינס, נוסעות, שומעות, קובעות. לנסוע ויאז'ר, לשמוע אסקוטר, לקבוע דטרמינר או מרקר. תודה רבה לכולם, ובונס אסטודוס, אי פרונונסיה. להתראות.